איתה במדרש רבה פרשת בראשית, כשחטא אדם הראשון בחטא אכילת עץ הדעת, נתקללו הנחש וחווה, והאדמה נתקללה עבור אדם הראשון. כדכתיב, ארורה האדמה בעבורך. לפי שהאדם הראשון נברא מן האדמה. משל לבן שיוצא לתרבות רעה, אזי הבריות מקללין את השדיים שהתינוק ינק מהן ואמרין לית ביזיה דהדן מנקתה, שזה התרגום בארמית. אדם הראשון חתם בחטא אכילת עץ הדעת, והם נתקללו, אבל האדמה נתקללה בעבור אדם הראשון, כמו שכתוב, ארורה אדמה בעבורך. בגלל שאתה חטאת ואכלת, היא תענש. למה? כי אתה נעשית מן האדמה. וכיוון שהאדמה חטאה, והיא לא עשתה את מה שציווה השם, היא לא נתנה את העץ עם טעם הפרי, והיא שינתה, אז כיוון שהיה בה חטא, אז היא הולידה בדומה לה. מה פירוש? כיוון שהוא גובל מן האדמה, ונעשה מן האדמה שחטאה, אז גם בו היה כבר המוטיב הזה של החטא. אז בשעה שהוא חטא, היא אשמה. והנה ענשה, ארורה האדמה בעבורך. והנה יש לדקדק בזה המדרש. הלא אדם הראשון נברא גם מן העליונים. הנשמה שלו היא מן העליונים. הגוף שלו מן האדמה. אז הוא ברור משניים. אז למה נתקללה האדמה לבד, שהיא מהתחתונים? ולמה לא נתקללו העליונים בחטאו של אדם הראשון? והנראה בעיניי לתרץ, כעניין בריאת אדם הראשון היה על ידי דחר ונוקבה, זכר ונקבה. כי הארץ היא מצד הנוקבה, מצד הנקבה. והנשמה בתוך האדם היא מסיטרא דדחורא, מצד הזכר. כי הנשמה אינה מסיטה לאדם שהיא חטא. כי אם החומר שנברא מן האדמה, הוא המסיט ומדיח להחטית האדם שהוא עפר מן האדמה. אז לנשמה אין מעורבות בחטא. לכן נתקללה האדמה שהיא מן התחתונים, ולא נתקללו העליונים שבה הנשמה מהם, כי הנשמה אינה חוטאת כלל. וזהו שהבריות אומרים, ליטא הדן בזייד, הדן מניקתא. לכן מקללים דווקא את האימא, כי האימא היא מולידה, והנולד נולד ממנה, ולא מקללים את האב, כי אם את האם. אתם רוצים דוגמה? תשמעו במגרשי כדורגל, כשמקללים את השופט, את מי מקללים? את אמא שלו, את אבא שלו. זה סתם דוגמה, כן? כי זהו כלל גדול. אישה שהיא, ככה הגמרא אומרת במגילה יוד, כל אישה שהיא צנועה במעשיה ובמחשבותיה, זוכה שיצאו ממנה נביאים וחסידים ואנשי מעשה. וראיה מתמר. מה היה עם תמר? היא הייתה צנועה בבית חמיה, ועל כן לא הכיר אותה יהודה מעולם. הוא לא ראה את פניה. צנועה מאוד הייתה, כדכתיב, ויראה היהודה, ויחשביה לזונה, כי חיסתה פניה. בשעה שיהודה הלך בדרך, והמלאך איתה הוא,
אל תמר, שהמתינה לו שם כדי שייבם אותה, כי הוא ברח מן היבום, הוא פחד שהיא אישה קטלנית, כי שני בנים שלו מתו אצלה. אז למה הוא ניגש אליה? הוא חשב שהיא כזאת. למה הוא חשב שהיא כזאת? כי חיסתה פניה, איפה? בביתו. אז הוא לא הכיר אותה, וברחוב כשהיא עמדה בפתח עיניים, היא הייתה עם פנים מגולות. אבל הוא לא מכיר אותה, כי הוא לא ראה אותה, כי הייתה צנועה. אז היא הייתה כזאת צנועה שהתורה מודיעה את זה, ויראה היהודה, פה הוא כן ראה, אבל ויחשביה לזונה, למה? כי חיסתה פניה בביתו, והוא לא הכיר אותה. ועל כן היא זכתה, ויצאו ממנה מלאכים ונביאים, כי היא קיימה מצווה, שהיא רצתה להעמיד זרע הקדוש ממנו כמו שהוא היה חייב, מדין ייבום. ויצאו ממנה מלאכים ונביאים, מלאכים יצא ממנה אמציה מלך יהודה, ונביאים יצא ממנה ישעיה הנביא. אז רואים מפה, כמו שאומרת הגמרא, אישה שהיא צנועה במעשיה ובמחשבותיה, זוכה שיצאו ממנה נביאים וחסידים ואנשי מעשה, וראיה מתמר. וכל אישה אשר איננה צנועה במעשיה, או שיש לה מחשבות רעות וזרות, אזי יוצאי חלציה הולכים אחריה, כי רחלה בתר רחלה אז לה. רחל הולכת אחר רחל תמיד. אז את אומרת, כי אמא ביתה, כמו האמא בת תצא. הילדים יוצאים כפי שהאמא. אז כל אישה שאיננה צנועה במעשיה, או שיש לה מחשבות רעות וזרות, אזי יוצא חלציה הולכים אחריה. הזוהר הקדוש בפרשת נשא אומר דברים קשים ביותר. אמר רבי חזקיה, תבוא מהרה על האיש שמניח לאשתו להתראות מסערות ראשה חוץ לכיפתה והיא בתוך ביתה, שגורמת עניות בבית, גורמת שבניה לא יהיו גדולים בדור, גורמת כללה. זה בגלל שהיא מוציאה כמה שערות חוץ לכיסוי הראש, חוץ לכיפתה בבית. ואם היא יוצאה ככה לשוק, על אחת כמה וכמה. אז זאת אומרת, ואם היא צנועה, אז בניך כשתילי זיתים סביב לשולחניך, הנה כי כן יבורך גבר ירא השם. אשתך כגפן פוריה בירכתי ביתך, אם היא נסתרת בירכתיים של הבית, אז בניך היו כשתילי זיתים סביב לשולחניך, לא מסתובבים ברחובות. מי יבורך כך? הנה, כי כן יבורך גבר, ירא השם שזכה באישה כזאת שהיא צנועה. ומתברך הבית, והבנים יוצאים גדולים, ובאות ברכות על הבית וכו' וכו'. ולכן נראה לי, אומר בעל קו הישר, במחמת זה כתוב בתורה, כרחם אב על בנים. כרחם אב על בנים. למה כתוב כרחם אב ולא כתוב כרחם אם על בנים? כי טבע הזכר אשר הוא אוהב את בנו, הוא מייסרהו. אבא הוא לא כמו האמא. האמא היא לכאורה רחמנית יותר, רכה יותר, קשה לה בחינוך הילדים באופן כזה שיתייסר אותם. כואב לה, כואב לה על הבנים שהיא סחבה 9 חודשים בבטן. כואב לה. אבל היא לא יכולה לחנך אותם כראוי בגלל זה. לכן היא לא מרחמת עליהם. מה? בדיוק הפוך. אנחנו רואים שאבא נותן פליק, והיא לא רוצה לתת, והיא צועקת, למה אתה נותן לו? אז מי יותר רחמן לשיטתנו? היא. אבל התורה אומרת, לא היא, הוא. כי הוא רוצה ליישר אותו.
אחד שרוכב על סוס, והוא רוצה לרכב ישר. נו, הוא אוהב את הסוס או לא אוהב את הסוס? בטח אוהב את הסוס. הוא מאכיל אותו, הוא מלטף אותו, הוא שוטף אותו. הוא אוהב את הסוס. הסוס משרת אותו, למה שלא אוהב אותו? אבל אם לפעמים הוא נותן לו עם הדורבן, בשביל מה הוא נותן לו? או להאיץ אותו, ואם הוא עם המשכות עושה לו ככה, אז מה הוא רוצה להכאיב לו? הוא מכוון אותו, כי אם הסוס הולך לכאן, הוא מכוון אותו. אז מה הוא מתעלל בו? הוא רוצה את רעתו? הוא רוצה טובתו? אותו דבר פה בבן. הבן הזה לא הולך בדרך הישר. אז האבא שלו שאוהב אותו, מייסר אותו. כמו שכתוב אצל הקדוש ברוך הוא. כאשר ייסר איש את בנו, השם אלוהיך מייסרך. אז התורה אומרת שצריך לייסר את הבן. בהתחלה אומרים לו דברי מוסר, אם הוא מקבל הנה מה טוב, זה בן חכם. אבל אם הוא לא חכם כל כך, אז צריכים גם לייסר אותו. אז זה נקרא, ככה גם השם ייסר אותנו. בהתחלה הוא נותן לנו תוכחות מוסר כתובות בספר. לא שומעים, לא מקבלים, אז לפעמים הוא מצליף. חולים, מחלות, צרות, בעיות וכו'. אבל זה מאהבתו. וכמו שאמר במשלי, חוסך שבטו שונא בנו, ואוהבו שחרו מוסר. מי שחוסך את השבט ולא רוצה להקות את בנו במקום שאין ברירה, הוא בסוף יהיה שונא את הבן שלו, כי הוא יצא לתרבות רעה. ואוהבו, מי זה שיהיה אוהב אותו תמיד? מי ששחרו מוסר, שמשחר ילדותו, הוא כבר נתן לו מוסר. כי כל איש אשר ייסר את בנו, הוא אוהב לבנו, אבל לא לתת לו מכת שונא, אלא אם צריך לתת מכה חינוכית, שהילד יבין שזה לצורך חינוך ולא עצבים. כמו שהעריך במדרש רבה פרשת שמות, מה שאין כן, האישה היא רכת לב, ואינה רוצה שאב יכה את בנו, או המלמד שלא יכה את בנה. ובעוד שהתינוק קטן, אמו נותנת לו כל חפצו וכל משאלות ליבו. ואחר כך כשיגדל הילד, הוא מבקש לימודו, משהו התרגל. והוא כבר לא ילד שצריך לפתות אותו בסוכריות וכל מיני דברים, וכל מיני פיתויים וכל מיני משחקים. וכל מיני וכל מיני. אז מה יקרה עכשיו? אם הוא לא יקבל לימודו מה שהורגל בו, אז הוא יצא לתרבות רעה. והכל בסיבתה של האישה, כי הפינוק היתר שפינקה אותו באהבתה אותו, תגרום לו לצאת לתרבות רעה, כי יבקש לימודו ולא יהיה לו. ואני אתן לכם כמה דברים שנכתבו בספרים נוספים, שבהם הדברים מבוארים. אור החיים הקדוש על הפסוק הזה, כאשר ייסר איש את בנו, אומר שטבע מוטבע באנוש להקות את בנו בעשותו דבר אשר לא יעשה. זה כמו אינסטינקט שאבא רוצה בטובת הילד, והילד שורח מן הדרך הישרה והטובה, אז בטבע שלו הוא מכה את בנו על דבר שלא יעשה. מה שאין כן בראותו בן חברו, אבל אין לו טבע כזה, כשהוא רואה בן חברו עושה מעשה לא טוב, הוא לא יכה אותו. כי זה לא טבע כלפיו, הוא לא אמור לשמור על השני. והכל, אמרנו קודם, זה בגרמה של האישה. וזהו לשון השלה, הקדוש בשער האותיות. הנשים מצוות על תוכחת בניהם כמו האב ויותר מהם. מטעם שהן פנויות ומצויות יותר בבית. ממה נפשך? אם האב תלמיד חכם, אז הוא טרוד מאוד בגרסה.
ולא יכול לעיין בכל עת ובכל שעה על מעשה הנער. ואם הוא טרוד במסע ומתן, דהיינו בעבודה ובהליכת דרכים, אז על הרוב אין האיש נמצא בביתו. ויען כי טבע הנשים רכות, על כן החיוב מוטל על הנשים במקרה זה ללבוש כלי גבר, כביכול להיכנס בתוך נעליו של האבא ולמלא את התפקיד. רוצה לומר שיהיה לה לב אביר לב להוכיח בשבט מוסר ולהקות אותו הקאות בטוב, גם כי ישבע ויזעק לבלתי שמוע אליו עד שיסור מדרך הרע וילך בדרך הטוב והישר. תראו איך המשטרה מתנהגת לאנשים חפים מפשע, רק לא שומעים להם, מצליפים וכו' וכו', נגד החוק, אבל זה כאילו ליישר אותו, זה לא מוטל עליהם. אבל ההורים, בשביל שלא יגיעו לידי הפשע ושיקו אותם אחר כך שוטרים, אז עדיף שההורים יעשו הרבה תוכחות מוסר בדיבור, ואם אי אפשר, אז לפי מה שכתוב בספרים הקדושים, מותר להכות מכה טובה, מכה חינוכית, בשביל שהילד יבין שהעולם לא הפקר, וצריכים ללכת בדרך טובים. ודרך רמז אני אומר, ידי נשים רחמניות בשלו ילדיהן. אתם יודעים שבאיכה כתוב כך, בזמן החורבן היו נשים שממש מהרעב שהיה במצור לקחו את הילדים ובישלו אותם בסיר ואכלו אותם. הילדים מתו מרעב והם אכלו אותם בשביל לחיות. אבל פה הוא אומר בדרך מוסר, אותם נשים שמרחמות על ילדיהן לבלתי עקות אותם, הן מבשלות אותם. כלומר, כמו בשר חיה ועוף. דהיינו, הן גורמות להם חס ושלום להתבשל אחר כך בגיהנום. זאת אומרת, אם הן יותר מדי רחמניות, הילד יצא לתרבות רעה, כמו בן סורר ומורה, שלא מוצא לימודו לאכול, אז מה הוא עושה? מלסתם את הבריות, ואפילו הורג ורוצח, כי הוא לא מצא לימודו. אז לכן צריך לדעת, שאישה צריכה להיות יותר אבירת לב. כי אם היא מרחמת, היא בעצם מרחמת על עצמה, כי כואב לה. אבל צריכה את האינטרס של הילד. אם את צריכה לעקור לילד שן, אז את מרחמת עליו ולא עוקרת שן? כי את לא יכולה לשמוע אותו צועק, אמא, אמא. אז את לא תעקרי לו שן, תשאיר אותו עם הכאבים. ואם תעקרי לו תחזרית או רחמנית, ברור שאת רחמנית, כי את מסירה ממנו את הצער, את הצעקות. את מסירה ממנו את השן, שהיא צריכה לרדת. מה לעשות? צריך להוריד שן. אלא מהי? בדרך כלל הנשים הם כך. לכן אומרת התורה בתהילים קוף ג' כרחם אב על בנים ולא כרחם אם על בנים. כי טבע הזכר הוא אוהב את בנו ומייסרו. מדברים באנשים נורמליים, כן? לא מדברים באנשים לא מהיישוב. כמו שאמר, חוסך שבטו שונא בנו ואוהבו שיחרו מוסר. אמא של שלמה המלך, בת שבע, ביום שהוא התחתן עם בת פרעו, אז הוא ישן עד שעה רביעית, והמפתחות היו אצלו של בית המקדש. בישראל פחדו להעיר את המלך מאימת מלכות, אז הלכו לאמא שלו, אמרו, תשמעי, לא הקריבו את קורבן התמיד, וצריך שזה יהיה במועדו. אז היא הלכה והעירה אותו.
מה היא עשתה לו, אתם יודעים? היא קשרה אותו לעמוד, ולקחה את הנעל, והרביצה לו. ואמרה לו, אבא שלך צדיק היה. ואתה יושן עד שעה כזאת? עכשיו מה יגידו? שזה אני אשמה, כי זה בא מהאימא. ואני, מה ברי, מה בר בטני, מה בר נדרי, על מי אני כל הזמן? התפללתי שיצא. אני אחד שישן עד שעה רביעית? באמת למה הוא ישן עד שעה רביעית? כי כל הלילה הוא היה ער, מה השמחה שהייתה? שמחת המשתה שלו, חתונה. אבל בת פרעו, מה עשתה לו? עשתה לו קילה עם כוכבים ועם ירח, וזה מעל הפריון כזה, מעל המיטה. אז כשהוא קם, הוא ראה כאילו יש כוכבים, עדיין חושך, אז הוא חזר לישון. אללה, כאלה המצריות האלה, אני אומר לך. זה בת פרעו. אז מכל מקום זה היה הסיפור, אז היא הקטה אותו. אתם יודעים מה הוא אמר אחרי זה, אחרי שהיא הקטה אותו? אשת חיל מי ימצא את כל זה, הוא חיבר אחרי המכות. ואמר אשת חיל מי ימצא ורחוק מפנינים מכרה בת אבא, שאומרים ליל שבת בכל בית יהודי. מברכים את האישה ואת הזה שתהיה כמו אמא של שלמה המלך. איי, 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 היא עמידה אותו, אוי ואבוי, אם היה ככה ממשיך עם המצרית הזאת, ככה, מי יודע מתי היה קם. וראיה שמעתי, תשמעו דבר מדהים, מעשה נפלא, שהרמב"ן זיכרונו לברכה כתב בספרו, דרוש אחד, ואמר, כל בר ישראל, שהמיר דתו, ועובד איזה עבודה זרה מן האומות, אזי צריך לדע שאותו הבן אינו מזרע ישראל הוא, כי בוודאי הוא מזרע האומות, או שהוא בן תמורה. מה זה בן תמורה? זה אחד מבני תשע מידות שאסור במצב כזה לשמש עם האישה, אחד מהם זה בן תמורה. תעיינו בשולחן ערוך סימן רשמם, שם תראו. בן תמורה זה סבור לבוא על אישה אחרת ונמצאת שהיא אשתו. וזה קרוב לממזרות, שהרי נתכוון לניאוף. זאת אומרת, הוא חשב להיות עם מישהי אחרת ונזדמנה אשתו, אז הוא לא התכוון אליה. אז זה קרוב לממזרות, שהרי נתכוון לניאוף. זה בן תמורה. אז הוא אומר הרמב"ן, כל בר ישראל, כל בן ישראל, שהמיר דתו, אם נראה חלילה אחד כזה, שהמיר דתו, ועובד איזה עבודה זרה מן האומות, צריך לדע שאותו הבן אינו מזרע ישראל הוא, כי בוודאי הוא מזרע האומות. או בן תמורה, כמו שאמרנו. ולא היו ימים מועטים, עד שהמיר בן אחד מבניו של הרמב"ן את דתו. ואז שלח האפיפיור אחר הרמב"ן ואמר, ראה הדירוש שלך שנתפס מקרוב, ועתה נכשל זרעך בדבריך. הדרוש הזה התפרסם, והביאו לאפיפיור ואמרו לו, תראה, הנה, הוא בא אלינו, הוא ימיר את דתו. הבן של הרמב"ן, גדול הדור, ימיר את דתו, הוא אצלנו עכשיו בכנסייה. הנה, תראה. וזה הדרוש שהוא דרש. אז חס ושלום, חוזר עליו מה? או שזה לא מיהודי, או שחלילה היה לו מחשבת ניאוף, חס ושלום, על הרמב"ן, לפי הדרוש שלו. חילול השם שאין כדוגמתו. חילול השם שאין כדוגמתו.
ולא היו ימים מועטים עד שהמיר בן אחד מבני הרמב"ן את דתו. ואז שלח האפיפיור אחר הרמב"ן ואמר, ראה הדירוש שלך שנתפס מקרוב, ועתה נכשל זרעך בדבריך. ואז הלך הרב הרמב"ן זיכרונו לברכה לביתו שר וזעיף. כשבא לביתו היה יושב ובוכה על הארץ, והיה מסגף בסיגופים גדולים, והיה יותר מצטער על הדירוש שהדפיס, יותר מהצער של בנו שהמיר דתו. זה שבנו המיר דתו זה חילול השם, אבל זה חילול השם קטן, זה לא התפרסם. אבל זה שהתפרסם הדרוש, כולם יודעים מהסיפור, מה הדין ולמה ואיך. ולא היה אוכל ושותה כמה ימים, עד שבאה אשתו אליו, והייתה מדברת על ליבו, שלא יהיה בצער. וכך היא סיפרה לו, פעם אחת, שהייתה הולכת לבית התבילה, שהיה רחוק מביתה, וכשהיה לילה, הייתה רוצה ללך לבית בעלה. אז ראה שר אחד את הוד יופיה, וציווה השר לעבדיו, שיקחו את האישה לביתו, והיה השר מאנס אותה, וממנו התעברה. ואם לא תאמין לי, היא אומרת לבעלה הרמב"ן, הרי יש אצבע שלו עדיין בידי, שגרסתי בשיני את האצבע שלו. והיא שמרה את החתיכה של האצבע אצלה לעדות. כששמע הרב הרמב"ן, זיכרונו לברכה, דברי אשתו, קם מהארץ והיה שמח שמחה גדולה, ואמר לאשתו, ניחמתיני. אז תכף עזר כגבר חלציו, והלך לאפיפיור, וסיפר לו את הדברים האלה. ותכף שלח האפיפיור לאותו השר, ובא אליו, והיה על ידו בית היד, כפפה, שקורין הנצ'יך, וציווה האפיפיור להסיר את ההנצ'יך מעל ידו, ולא רצה השר. ואז ציווה האפיפיור לעבדיו להסיר את בית היד, את הכפפה בחוזקה מעל ידו. וראה האפיפיור שחסרה אצבע אחת מידיו, ושאל אותו, מה טיבה של אצבע זו? איפה האצבע הלכה? ואז הודה השר שפעם אחת היה מאנס אשת איש אחת מבני ישראל, והאישה גרסה את אצבעו בשיניה. אז אמר הרמב"ן, ראה שהתורה שלנו היא אמת, ודברי חכמים הן אמת. על כן, מן המעשה הזה לומדים שהכל תלוי באישה. כי לפעמים יש אדם רשע, ויש לו אישה צנועה, יהיו לו בנים טובים, צדיקים וישרים. ולפעמים יש אדם צדיק, ויש לו אישה רעה, ויהיו לו בנים רשעים. שהכל תלוי באישה. והמדרש רבה בבראשית יוזן, זן מביא מעשה. מעשה בחסיד, שהיה נשוי לחסידה אחת, וגרשו זה את זה. הלך זה ונשא רשעה אחת, ועשתה אותו רשע. הלכה זאת, החסידה, ונישאת לרשע אחד, ועשתה אותו צדיק. הווה שהכל מן האישה. התרגום של אישה בארמית זה איתתה. איך כותבים? איתתה, א', ת', ת', א'.
או שהיא מעלה את הגבר מאלף עד תו, או שהיא מורידה אותו מתו עד אלף. הכל תלוי באישה. והוא בא בספר חסידים, בסימן קוף למד ה, ונוהג שבעולם האיש כרוך אחר האישה. והפסוק אומר, ונקבה תסובב גבר. הכל מן האישה, תלוי איזה אישה. אם זכה, עזר. לא זכה, כנגדו. אז רואים שהקדוש ברוך הוא ברא את האישה כעזר לאדם או כנגדו. בקיצור, כמה שתשתפר יותר האישה במעשיה הטובים, ככה היא תשפיע על בניה ובנותיה. על כן צריכה כל אישה לראות להדריך את בניה בדרך טובים, ולא לחוס על בניה כשהמלמד או בעלה מכה בעת הצורך את בנה. וכל אישה צריכה לקח ראיה מבת שבע, אשת דוד המלך, אמו של שלמה המלך עליהם השלום, שהייתה בעצמה מכה את שלמה המלך בנה כשהיה ישן פעם אחת, שלוש שעות על היום, והיו מפתחות של בית המקדש נתונים תחת מרעשותיו. כמאמר הכתוב במשלי למד א' א', אשר יסרתו אמו, ואשרי האיש והאישה, שמדריכים את בניהם בדרך הישר והטוב, ואז יראו ישרים וישמחו בעולם הזה ובעולם הבא. להוסיף קצת על הדברים, במכתב מאליהו בחלק ג' מכתבים עמוד 360, העריך נגד אלו שיצאו לדון נגד הקאת בנים, והביא שם בשם איגרת הגרא, שיש עניין בהקאה, בכדי לעשות לנער לב נשבר ונדכה, לפתוח את לב האבן עד שתתפוצץ. כל זה מדובר רק בהקאה טובה, בחמלה ועל מנת להועיל, במקום שאין שום ברירה, מוסר מן הדרך. ובדרך עץ חיים לרמחל, מעריך בדברים עמוקים, כי הקאת הבנים היא בבחינת הפרדת עורלת הלב ובחינת חיבוט הקבר. ובשם ספרים קדושים מביא שאם הבן שומע להוריו, ילד טוב מותק, ראוי למצוא עלילה למען הקוטו על כל פנים קצת. עדה כזה, עדה. למה? שידע שיש מרות וצריך יראה מההורים. וכמו שאמרו חכמים זיכרונם לברכה בגמרא מכות דף ח', על האב המכה את בנו, אף על גב דגמיר מצווה כעביד. אף על פי שהבן לומד תורה, מצווה עושה עם האב היכהו בשעת הצורך. כמובן שהעריכו בספרים למעניתם שיזהר לא להקותם בשנאה או בכעס, כי אז לא יועיל ורק יכניס שנאה בלב הנער. ועיין בפה ליועץ בערך הקאה. אז זאת אומרת, ולוואי שלא יזדקקו ההורים לכך, אבל אם צריך, צריך לדעת באיזו מידה ואיך, שלא לחרוג ממה שמותר, על מנת לתקן את הילד שלא יגיע למצב חלילה שהמשטרה תדפוק בדלת ויגידו איפה הוא, כי צריכים לכלוא אותו, בגלל מעשים שההורים לא טיפלו עוד מקטנות, להבהיר לו את חומרת הדין. סיכומו של דבר, רואים פה שכמו שהאדמה נתקללה, שממנה כביכול נוצר האדם, אז ארורה האדמה בעבורך, ככה רואים שמקללים
לצערנו, אסור לקלל, אבל כשמקללים, קללים דרך כלל את האימא של בן אדם ולא את האבא שלו. אז זה לא סתם מושרש אצל אנשים. הם לא מודעים לזה, הם לא קראו את המאמר. אבל זה עובר מדורי דורות, זה לא מהיום התחיל. וזה מה שאומרים, את מה שאמרנו, ליטה הדן בזייד, הדן מניקטה, אני לא רוצה לחזור על התרגום. ואמרנו שלום כללים בדרך כלל את האב, וזה תלוי באישה, אם היא צנועה במעשיה, במחשבותיה, זוכה שיצאו ממנה נביאים וחסידים ואנשי מעשה, וכמחית שחיסתה את ראשה ידוע בגמרא, זכתה לשבעה בנים כהנים גדולים, וכולי, יש הרבה מאמרים בזה, דיברנו בעבר, וכל אישה שאינה צנועה במעשיה, או שיש לה מחשבות רעות וזרות, אז יוצאה חלציה הולכים אחריה, כי רחלה בתה רחלה אז לה. אז זה דבר שצריך להבין עד כמה חשוב, ועל זה הרב עובדיה יוסף היה יוצא בכיתונות של אש נגד אלה שהולכות בפאות ולא הולכות בכיסוי ראש מלא. ושמענו ביום חמישי שיש מי שאומרים שלא צריך לשמוע לו בעניין הזה, וזה היה פלא גדול. ריבי חנניו בן הגשיו אומר, עושה הקודש ברוך הוא זכות ישראל, לפי כוח הרבו להם תורם ספוד, שנה אמור, אז אני אחפש למען סבגו, יגדיל תורו, יאדיר.